שתוכלו לראות את הקטע הבא. הורים, קחו את הילדים, שבו, שבו, יש פה כיסאות פנויים, שבו. אני מרגיש כמו ג'סטין ביבר, כולם קופצים עליי על הבמה, מה קרה? איתן! איתן, חולה עליך, נביקי. תרפוסת יפה. עומת אני אבוא, נצטלם גם עם כולם, לא לדאוג. וגם נחלק ביסטים, אבל רק מי שיושב, משלב ידיים, רגליים, גרביים ואוזניים. שבו בכיסאות, ועכשיו גם שם יש מלא כיסאות מולי, פנויים. אני רוצה להביא לך עכשיו אורח, פורח ושמח, כדי שיובאו לך, כולם סופרים מ-10 אחורה עד 0. 10, 9, ילדים וילדות, זהו החבר שלי שקוראים לו מקס. תגידו מקס? אבל מקס קצת מתבייש, אתם חייבים לעזור לי להזמין אותו. בואו נקבל אותו במחיאות כפיים. הוא לא כפיים, מקס. חמוד, זה מקס, הוא בא היום במיוחד לכל הילדים, כאן ברכבת החיוכים. הלו, הלו, מה קורה? הלו, הלו! אני רוצה להתחיל. ילדים וילדות, אני... רגע, אני מבקש ממך לא להסתכל עליי. תודה. ילדים וילדות, אז עכשיו... ילדים... אני... וזה... תקשיב אליי. אנחנו באנו פה לכל כל הילדים, אתה עושה שטויות. הלו! אני מבקש ממך שתפסיק לזוז ותפסיק לצחוק. תראו, הוא הפסיק לצחוק. עכשיו שהוא הפסיק לצחוק, אני אוכל לספר לך ילדים. מה? הוא צוחק? מה פתאום הוא לא צוחק בכלל בכלל? עכשיו הוא צוחק? מה פתאום הוא לא צוחק? עכשיו מה? רגע. שלא הסתכלתי, הוא צחק עליי? מקס, זה לא יפה, אני מאוד כועס עליו. תתבייש לך, תתבייש! אוי, אוי, מה הוא עושה? למה הוא בוכה?